שלום שלום. נו, מה קורה פה? כל המסדור נקי כרגע, אבל זה בא להתקדם. זה יכול להיות. חבר'ה, אש במסדרון, תנו. רוי, מה איתך? איפה? יש שם מישהו, צמוד למבנה, רוי. תחכה להם, אני הולך להתקיף אותם מעוד נקודה. רגע, אני מחליף מחסנית. נתקדם. יש אחד גם בחדר, איך שאתה עובר ב-H, החדר הרחוק יותר, לא ההוא שאתה רואה אותו. כי ערקתי פה בחדר את השני, היה אחד בחדר בגלל. קחו לי מסדרון, אש! אנזו, אני איתך? אנזו, הורדת את החדר ההוא שהיה? מצד שמאל? שני או שלישי כזה? חדר שני, כן, היה. עם בגדים מולטיקם. פתח את החלום. בגי. אתה רוצה שנרוץ חדר שני? כנס פה. תעבור חדר אחריו אחד. תעבור אחד אחריו. חדר אחריו. טוב, סבבה. יופי.